ברכה יקירתי, בביזנס שלי אין יום ואין לילה. הקורדיון זה אאוט. אנחנו כבר עובדים מחשב. כמה אנחנו? חלקנו כבר מעל 60? אתה יודע איך אני בהופעות? נכנס קהל, אני אפה. אחורה 79. אלה. את מבוגרת יותר. היא האחות המבוגרת. 4 שנים הבדל. אני עדיין יכול לשלב אתכם במסגרת 30 פלוס. כשאנחנו מתחילים לרקוד, אפילו טנקים לא יעצרו אותנו. להתראות.